חברים, כאן סטס, וזה ולוג מספר 2. מי אני? מה אני בכלל? אני סטס, בן 32, מנתיבות, עובד בחברת הייטק. תחביבים שלי זה טניס, חדר כושר, כפי שאתם רואים. לומד קצת לכתוב קוד בשביל הכיף, לא כדי לעבוד בזה. ניסיתי ולא כל כך הצלחתי בזה, אז אני כותב בשביל פרויקטים אישיים כזה בשביל הכיף. רוקד בצ'אטה, משתפר לאט לאט, זה די קשה, צריך להילחם בביישנות הרבה ולצאת מהקומפורט זון, זה לא קל בכלל. אני בטוח שחלק מכם מכירים את זה. התחלתי לעשות יוגה לא מזמן, זה אחד הקשים, אבל ממליץ, זה כיף לנפש ולגוף. וזה הרבה גדול. תודה רבה שנשארתם עד עכשיו.